יש רגעים שלי, אני עייפה מאוד, כואב לי הראש. אני מת להתעלף. סתם. אולי אני אתעלף. יש לי שתי אחים. ופל, כלב, אור, האח הגדול. אני אחות הקטנה. כואב לי הראש, אבל... זהו, החמאתי. זה נקרא... סתם עבדתי עליכם. שאני עומדת להתעלף. אז... נכון, פעם בסרטון אמרתי לכם. אני לא רוצה את הסרטון. אם הוא מצאת לי, אני פשוט אומרת אותו לאמא. נכון, עשיתי את הסרטון הזה? אז לא היה. סתם אנחנו רבים. וגם לפעמים שאנחנו רבים, זה לא באמת הקטע שלנו. סתם במציאות. זה לא אמיתי. זה לא רע אמיתי שלנו. אז חכו רגע, תסתכלו מה אמיתי. הפנים שלנו לא אמיתיות. זה אמיתי. או זה אמיתי אתם חושבים, או זה אמיתי. כי זה נראה לי לא אמיתי. השני אמיתי. תאמינו לי. אני נשבעת לכם. סתם. האמיתי שלי זה זה. זה האמיתי שלי. אבל תקשיבו, זה הרעיל ומכוער ברמות. זה מכוער ברמות. אמרתי שזה האמיתי שלי, כי הרגע שמתי רודם. אני אוהבת להיות עם מודמים. גם אתם אוהבים. אני אוהבת יותר להיות עם סליימים. יש לי פה. אני רוצה לעשות לכם ניסוי, אבל שיגמר הסרטון אני אעשה לכם סרטון אחר. ביי. עדיין לא ביי, כי עדיין לא סיימתי. מישהו ראה לק לבן עם אדום. זה הכי טוב. תאכלו לי בהצלחה. ביי. ביי. ביי רוש, תתראו, נתראה, התבלבלתי. ותזכרו, לא משנה איך נראים, זה ככה זה אופי.